בסרטון היום של פרולסטרס יצא באטל פאס חדש שאנחנו הולכים לקנות. יש אבנט של פי 2 סטארדרופים, ויש גם אבנט מוזר של להביא לייקים לאנשים. אז אוקיי, אנחנו פה, ויש כרגע בברולסטרס אבנט שיצא, שאנחנו בעצם צריכים להביא לייק לאנשים, וככל שהקהילה תצבור יותר לייקים, אז יש פה כל מיני פרסים שמקבלים. זה די מגניב, אז בוא נראה רגע. אני תמיד יודע שאם באים לדמות בלוחצים כאן, אז אפשר לבחור פה את הפינס ששמים. אין לי את הלייק באף אחד מהם. השאלה אם אני צריך לעבור דמות ולשים את זה על כולם? כאילו אם אני שם את זה פה, ואז אני הולך לאמז, אוקיי, גם אצלה יש לי את זה. אוקיי, אוקיי, סבבה. אז יש לנו לייקים, אנחנו הולכים להתחיל להביא לייקים סתם לאנשים, על כל דבר רנדומלי. אבל דבר ראשון, בואו נקנה את הבטל פאס החדש. כרגע הגעתי לרמה 12 בבטל פאס, ויש פה סקין מגניב של ברוק. אתם מכירים אותי, אני לא הולך לקנות את הבטל פאס הרגיל, אני הולך לקנות את הברול פאס פלוס. אופה, יש לנו את זה. בזה הקפיץ אותנו לרמה 21 בבטל פאס. יאללה, בואו נתחיל לפתוח דברים. אולי נפתח את ספייק. התחלתי לפתוח את ספייק, אבל ספייק זה מלא נקודות להשיג אותו. אז בואו נתחיל מקצת בלינג, הרבה בלינג את האמת. אוקיי, הנה נקודות, בואו נראה. אנחנו צריכים 3,800 כדי לפתוח את ספייק, what the fuck? אוקיי, אני לא בטוח שבבטל פאס הזה אפילו אני אספיק. הנה עוד 100 נקודות, מה אני אשים 100? אני צריך מלא. תאמת אולי אני יכול לקנות את זה עם הג'מס אני משיג. הנה עוד 100, יאללה אנחנו ב-491. זה כלום. הנה עוד 100. אוקיי, זה היה כל הדברים של הפרימיום. עכשיו יש לי פה כמה סטארדרופים. רגע, לפני זה אני אקח את כל שאר הדברים שהם לא סטארדרופים. הנה עוד נקודות. האמת, אנחנו כבר ב-691, זה לא רע. אני צריך עוד המון. למה זה כזה יקר ספייק? אוקיי, יאללה, בוא נתחיל לפתוח סטארדרופים. רר, ברור שהוא נשאר רר. עוד סטארדרופ, קדימה, תן לי לג'נד... סופר רר. לא, תן לי לג'נדרי. עוד אחד. רר, סופר רר. חרה, עוד אחד סופר רר, אפילו לא השתדרג. רר, סופר רר, אפיק, אוקיי, בוא נראה. חרה, מה אני אעשה עם זה? רר, על הפנים, רר. וואו, אנחנו הולכים לפתוח כל כך הרבה סטארדרופים היום, כי יש את הפי 2 הזה. בוא נפתח עוד אחד, רר, סופר רר, לא תודה. ואחרון לבטל פאס כרגע, רר, איכס. טוב, אוקיי, פתחנו את כל הסטארדרופים שיש לי, פתחתי הכל. עכשיו אני הולך לשחק טיפה, לעשות קצת לייקים לאנשים. עכשיו גיליתי שג'קי ממש טובה בסולו שואודאון. תראי במפה, זאת מפה טובה לג'קי. יאללה, בוא נעשה קצת סולו שואודאון עם ג'קי, שהיא ממש טובה. מה הכי טוב בג'קי? שלא צריך לכוון איתה. ואתם יודעים כמה אני שונא לכוון עם דמויות. עכשיו שאמרתי את כל זה, אני הולך למות ממש מהר, נכון? זה תמיד קורה לי. בוא לפה אם אתה גבר. וואי, הוא ברח לי, לא טוב. כן, בוא לפה. מרודף אחריי. אני ממש רוצה להרוג אותו, אני לא יודע למה. אני יכול גם דרך קירות שזה נחמד. מה, אני ארדוף אחריו? לא, הוא לא שווה את זה גם. אני אנסה פה לפתוח בלי שאני אמות. יש פה אנשים, אני מפחד. בוא לפה. לברוח. אוקיי, קניתי לג'קי גם שיש לי עוד אחד מה... שיט, נו. טוב, בסדר, מקום 4, לא הפסדתי. מקום 4 זה... זה די ניצחון. קניתי לה שיש לי עוד גאדג'ט, אז יש לי פלוס 1 לגאדג'ט של הבריחה. אוקיי, בוא נראה, קיבלנו כוכב 1, ואמור להיות עוד 1, מצוין. מיסיק! אוקיי. לג'נדרי! סתם עם משחק, זה נראה לי פעם ראשונה שזה קורה לי. מה נרצה לי? הייפר צ'ארג' של ניטה. אוקיי. איזה רמה ניטה אצלי? 7. יש לי 14,000 כסף. האם אני אשדרג אותה לרמה? אין לי אפילו גאדג'טים בשבילה. יאללה, בוא נעשה את זה. בוא נראה את הסופר צ'ר של ניטה. אני קודם כל צריך לקנות לה גאדג'ט. אני יכול לעשות שהדוב יעשה מכת מחץ, שעושה סטן לכל מי שבאזור, זה מגניב את האמת. ולשלוש שניות הדוב מקבל הגנה, מגן כזה. תמיד אהבתי יותר את הסטן, אני לוקח את הסטן, תודה רבה. אוקיי, בוא נשדרג אותה עכשיו. רמה 8, רמה 9, רמה 10, אוקיי, אני רוצה להישאר בלי כסף. לא, יש לי עוד. יש לי גם את כל הבטל פאס להשיג שם כסף. יאללה, בוא נקנה. ויש לי את הסופר צ'ארג' של ניטה עכשיו. אני לא חושב שיש לי רק את ניטה עם הייפר צ'ארג'. היה לי עוד הייפר צ'ארג' למישהו, אבל לא נראה לי שהדרקתי אותו. למי זה היה? קיצר, זה פעם ראשונה שאני הולך להשתמש בהייפר צ'ארג'. בוא נראה, אני יכול לקנות פה גם איזה סטאר פאוור. אני יכול לקבל לילים כשהדוב שלי פוגע במישהו. וגם הדוב מקבל חיים. והשני, הדוב תוקף יותר מהר. אהבתי את הילים, את האמת. אם אני אחזק לבן. בוא'נה, אני מוציא את כל הכסף של ניטה, יאללה. יש לי גם סקין מגניב של הדוב גומי. יש עוד סקינים לניטה? לא, אוקיי, לא, הדוב גומי אחלה, אני אוהב אותו. יאללה, בוא נשחק ניטה בסולו שואודאון. יש לי עוד 4 כוכבים להשיג, אז קדימה. אוקיי, אני גם לא יודע איך ההייפר צ'ארג' עובד, זה אחד למשחק, זה אחד כל כמה זמן, אני לא יודע. אוקיי, בוא, קודם כל אין לי את זה, אז אני מניח שאני צריך לתקוף כדי לקבל את זה. הנה, יש פה את הבחור פה נגיד, הוא טען לי את זה קצת. יש שם פרנק, עזוב לי את ה... מה הוא עושה זה? עזוב אותי. אני חייב את הדוב. בוא נעשה לו... הופה, אוקיי, יש לי דוב. ההיפר צ'ארג' שלי בחצי. בוא נשלח עליו דוב. הוא רחוק מדי.
אוי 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 אוי, אוקיי. בוא נביא לו את הדוב מלמעלה כזה. לא, הוא לא. רק אם הוא יבוא לפה, אבל. טוב, לא משנה, הוא לא נותן לי לעבור. יעבור מכאן. וואו, פירקו את האמצע, מה עשו פה? וואטאפאק. אה, קח את הדוב שלי. קח. כן, תריב עם הדוב, כן. אוקיי, פרנק לא, גם אני אבל. אוקיי, לא השתמשתי בגאדג'ט האמת, כי לא הייתי צריך. אוקיי, נשארנו שלוש, אני לא יודע איך הגענו למצב כזה. יש לי רק קופסה אחת שהשגתי, פאוור אפ אחד. קח דוב, קח את הדוב שלי. עשיתי את הגאדג'ט, בוא נראה. זה אמור לרפא אותו גם. הופה, ויש לי הייפר צ'ארג'. אוקיי, קדימה, בוא נראה. יש עוד אחד איפשהו. קדימה, הייפר צ'ארג'. תאמת לא קראתי מה זה עושה בכלל, פשוט השתמשתי בו. אבל יאללה, מקום ראשון. מקום ראשון זה מגניב. אני כנראה משחק נגד אנשים שאין להם בכלל הייפר צ'ארג', אז זה יותר קל. היי, וואט דה פאק, מה זה? ירדתי מה-10,500? למה? אני לא הפסדתי משחקים. מה קורה פה? תרשמו לי בתגובות, אני מושג באמת מה קרה. ופתחנו גם את אלה, שזה מצוין, לספייק שאני אפתח עוד שנתיים. אוקיי, גם בוא נסתכל שנייה מה הייפר צ'ארג' אשכרה עושה. הדוב גדל, ברוס הדוב גדל, הוא יותר מהיר ב-15% ויש לו עוד 20% חיים. אוקיי, זה לא נותן לי באף אבל. אוקיי, לא, נהיה לי זה גם כל מה שלמטה. יש לי יותר ספיד, יותר דמג' ויותר שילד. אוקיי, מגניב, יאללה, בוא נעשה עוד משחק עם ניטה. באמת זה היה קל, לא התאמצתי יותר מדי. מצד שני, אני מגיע לגביעים נמוכים יחסית עם ניטה רמה 11 עם הייפר צ'ארג' הזה. אז הגיוני שיהיה לי קל. יאללה, ניטה! יש שם ריקו אחד, ריקו לך תתחתן עם מכונת משקות, עזובתי. איי, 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 איי. אני לא מצליח לפגוע בו, כי הוא פגעתי בו טיפה. אוקיי, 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 אוקיי. אוקיי, אני יודע מתי לברוח. ביי. אוקיי, כן, תפתח לי את הקופסאות בבקשה. כן, תודה. אוקיי, אני חייב את הדוב שלי. בוא נעריקו, זה לא יעזוב אותי, אה? אני תקוע פה בגלל החרה הזה. אני לא יכול לצאת. טוב, אנחנו נשארנו 4, אז אני כאילו לא אפסיד, אבל סתם חבל, לא עשיתי כלום. הוא נתן לי לייק, נכון, נכון! טוב, טוב, לפחות הוא הזכיר לי את זה, אני צריך לתת לייקים לאנשים. לא רוצה לשחק איתכם, אתם יותר מדי עקביים, תעזבו אותי. חבר'ה, מי שבמועדון של הפרלמנטום, אל תזמינו אותי לשחק, אתם יותר מדי עקביים, אני מקבל אנשים קשים מדי, אני מפסיד בסוף סתם, זה לא עוזר לי בכלום. אתם לא יכולים לעזור לי להתקדם, הדרך הכי טובה שלי לעלות בעקביים, להתקדם לבד, ברגע שאני אהיה כמות עקביים כמוכם, אז אני אשחק איתכם. ההודעה הזאת בחסות דוד העצבני, ובואו נפתח פה כמה פאוור-אפס, אני חכה לו. עדיף לא להתקרב לבאז, את האמת. שלום, מי זה פה? וואי, הוא לא בטירוף. אופה, הרגתי אותו, ועכשיו אני לא בטירוף. בוא נברח, נעשה אילים רגע. עזוב אותי, עזוב אותי, עזוב אותי. עזוב אותי, אופה. וואי, את האמת הרמה ה-11 הזה הוא חזק, כאילו, אני עושה מלא דמג' שתיים כאלה. אני צריך לנות את זה כל עוד יש לי את זה, כי אחרי זה אני יעלה גביעים, וכולם יהיו כמוני. אוקיי, יש לי הייפר צ'ארג', יש לי עוד דוב, זה הולך להיות כיף, בוא נחכה לו פה, נעשה לו, הופה, בהייפר צ'ארג', קדימה ברוס, תפרק את הריקו הזה, שיט, הולך להרוג לי את ה... זה בזבוז של הייפר צ'ארג', חשבתי יותר מהיר, אוקיי, הם רבים שם ביניהם, וואו, אני עושה כל כך הרבה דמג', איי, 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 יש שם איזה ספייק אחד, אוקיי, נשארנו 3, שזה אחלה, או, הנה ספייק, שלום ספייק, ספייק מת, והנה ריקו, שאיבי, זוזי, אני צריך את האול שלי. הוא לא מצליח לפגוע בי. בסדר, גם אני לא בו. איי, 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 הנה הוא פגע בי. איי. אוקיי, הוא מחפש אותי. אני רוצה להיות לידו. הנה, הנה. הופה, ניצחתי, מקום ראשון. Let's go. קדימה. די לס... היי, יש לנו עוד שתי כוכבים. סופר רר. תן לי עוד לג'נדרי, בבקשה. עוד אחד. בשביל כל הררים האלה שקיבלתי. לא. טוב, נלך פה לחברים, נעשה Do Not Disturb, זהו, אף אחד לא יוכל להזמין אותי. טוב, חזרנו ל-10,500, אבל הייתי יותר מזה, אני לא מבין למה ירדתי כל כך. טוב, קדימה, אני צריך עוד טיפה ניצחונות, ואני אקבל עוד שתי כוכבים. לא, לא הבאתי לייק, איך אני שוכח מזה? זה לא אינטואיטיבי, אני שונא אנשים. לא רוצה להביא להם לייק, בואו סתם נביא לייק. שלום, קח לייק. זה מחשיב לי את זה? אני לא יודע אם זה מחשיב לי את זה. לא, אתגר לא, אתגר רע. נלך מפה, אני רמה 11, אני אפרק את הצורה. וואי וואי, אני הקיפו אותי פה. אוקיי, אדגר הלך, יפי. וואי, יש את האדגר פה בפנים, אני לא יודע אם אני רוצה להיכנס. או, הנה יש שם פוקו. שלום פוקו. אתה נראה לי לואו. ואני הולך להרוג אותך. הופה. אוקיי, הדוב שלי, ברוס, לך אליו. אני אשאר פה בפנים, יעשה אילים. מקווה שזה לא מפריע לאף אחד. אוקיי, נשארנו 4, אז להפסיד לא הפסדתי. יש פה, הופה. אוקיי, הרגנו אותו, הרגנו אותו. והדוב איתי פה, הוא ימצא את האנשים. אוקיי, יש שם דיינמייק אחד. אוקיי, הוא הולך להרוג לי את הדוב. אוקיי, יש פה מישהו בפנים בטוח. או, יש לי את הייפר צ'ארג'. אוקיי, הנה אתגר, הנה אתגר. בדיינמייק רודף אחריו, מצוין. הם עושים ברית כאילו? מה זה הוי הזה? יש שם וי למטה. הנה הוא. בוא לפה, בוא לפה.
אני היפר צ'ארג', אני אפרק אותך. בוא לפה. אוקיי, אוקיי, אני יכול לבד על שתיהם, אני יכול לבד על שתיהם. אם אני אמצא אותו. וואי, דיינמייק לואו. אוקיי, גם האתגר עם אימול. אוקיי, הוא הולך למות. הוא הולך למות, הוא לא מת. הוא לא מת. למה הוא לא מת? לא, תמותו, תעזבו אותי. אני צריך להזילים. אני אעמוד פה. אוקיי, אחד הרקתי. דוב, צא. אוקיי, אוקיי, האתגר לא. האתגר, אופה, אופה, ניצחתי שתיים ביחד. אני מטורף. וואו, אוקיי. הייתי בטוח אני מפסיד. עלינו עוד רמה בבטל פאס, בוא נראה. יש לנו עוד כוכב. תן לי משהו טוב בבקשה. משהו טוב. לא, לא רר. טוב, נו. שיט, לא הבאתי להם לייק בסוף. הבאתי להם בהתחלה. טוב, יאללה, בוא נעשה עוד אחד. יאללה, קדימה. אני ברצף ניצחונות מטורף. אני רוצה לשמור עליו. דיינמייק, לא. דיינמייק, לך מפה. שו דיינמייק. לא, לא, למה שתיים עליי? למה שתיים עליי? למה שלוש עליי? זה על קודם, זה על מי קודם. הם נוקמים. זה הדיינמייק והאתגר. אוף, נו, הרצף שלי. טוב, מן הסתם זה לא נחשב, וזה המשחק האמיתי. קדימה. למה יש דיינמייק על ההתחלה שרודף אחריי? אני אעזור להם פה להרוק את השני. אוי, יש שם באז ממש ממש לא. טוב, הוא ברח לי קצת, לא משנה. או, הבאז הגיע. באז, שלום. שלום, באז. מת. אוקיי, קצת יורים עליי. אוי, יש לי מלא פאוור-אפס. אני ממש חזק. שלום. אני רוצה לשלוח את הדוב שלי. שלום. אתה יכול לא להרוג אותי? אוקיי, אנחנו שלושה. אוקיי, שיריבו ביניהם, בוא נעזור לו קצת. הוא ממש לא. מה זה תחת הזה שיורה? מה זה הדבר הזה? אוקיי, כן, כן, תריבו. כן. אופה. לא. מה? אוקיי, וואו, זה זז לי לבד, what the fuck? זה היה מוזר. השתלטה עליי כאילו? אוקיי. אופה, ניצחנו מקום ראשון. זה היה ממש מוזר, מה זה הדמות הזאת? קדימה, אני רק צריך עוד שתי ניצחונות, וזהו. נפתח פה קצת פאוור-אפים. שלום, דיינמייק, אפשר לא לראות עליי? אין, חייב להיות דיינמייק בהתחלה. אתה יודע איזה מפה טובה לדיינמייק. אני יכול להבין אותו. אני יכול... עוד אחד, הנה עוד דיינמייק. טוב, אני הולך לאמצע, די. הכי כיף לי באמצע. שאף אחד לא רואה אותי. איי, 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 איי. איי, איי, אני לא. לא, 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 יש עוד הרבה אנשים. דיינמייק לא, דיינמייק רע. דיינמייק רע. בוא, אני חייב לילים. אני עומד פה. הוא פוגע בי. טוב, אני בורח. איי, לא יכול, לא יכול לברוח. לא, לא. כמה דיינמייקים, what the fuck? נגד בוטים. אוקיי, יופי, כן, מגיע לי קצת מנוחה. מגיע לי קצת מנוחה אחרי מה שעברתי. מי זה פה? זה בי. שלום, בי. זה בי הבוט, לא סתם בי. איי, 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 וואו, אני לא. לא, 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 לא. וואו. אוקיי, כן, צריך להיזהר. אני צריך כאילו זה בוטים מטומטמים, אבל לא. בתוך השיח, איפה הוא? וואט? אין לו ברח. טוב, אני הולך לאמצע. יש פה קרב רציני. יש שם שלי, שהולכת למות עוד רגע, אם היא תפסיק לזוז. אוקיי, ברחה. איי, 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 איי. טוב, אני צריך הילים. רגע, רגע, הילים. אוקיי, איפה... מה שואו דם כבר? לא עשיתי כלום, לא עשיתי פאוור-אפס. מה, איפה הוא? וואט דה פאק? נעלם לי. אני אחכה פה שהוא יופיע, איזה בוט מוזר. בדרך כלל הם תוקפנים, רצח הבוטים, לא? הוא ברח. אני אפילו מנסה לך... אוי, הנה, הנה הוא, זה השלי הזאת. מה הוא עושה? מה? בוא נעשה לו לייק. כן, לייק. הנה הוא בא אליי. קח את הדוב שלי, קח. דוב, תרוג אותה, תרוג אותה. יופי, ברוס, אתה גבר על... יאללה, ניצחון אחרון, ואני אקבל את השתי כוכבים האחרונים שלי. וואו, פתחנו כל כך הרבה סטארדרופים. אוקיי, דוד, אתה חייב לנצח את זה. אני מסוגל. עכשיו אני הולך להפסיד איזה 4 משחקים ברצף. זה תמיד ככה, כשאני הכי צריך את זה. הנה, נגיד יש פה איזה דריל. דריל, מה אתה עושה? אתה הולך למות. מה הוא עושה? אוקיי, אמס, אני לא מתעסק עם אמס. אני יכול לשלוח עליה את הדוב שלי? דוב, איי, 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 איי. כן, אוקיי, כן, הפסדתי. זה היה צפוי. אפשר בוטים? אני רוצה בוטים. אבל אתם מבינים שזה אשמתי, אמרתי, אני לא מתעסק עם אמס, מה הדבר השני שאני עושה? אני הולך ונלחם נגד אמס, מתקרב אליה. בוא ניקח את זה. גריף, כן, תפתח לי פה. יופי. לא, לא, גריף רע, גריף רע. לא. אמרתי לכם, אני הולך להפסיד עכשיו מלא משחקים נטו, כי אני צריך עוד ניצחון אחד אחרון. טוב, עכשיו זה יהיה בוטים, נכון? עכשיו גם הבוטים ינצחו אותי. אולי זה הכל בראש שלי, אני מרשה לעצמי להפסיד. כי אני יודע שאני הולך להפסיד. ייי, בוטים! וואט דה פאק, מה זה? ברול סטארס? למה יש לכם בוט שקוראים לו ככה? הם כנראה לוקחים שמות של אנשים ומעוותים, אני לא יודע. למה שיהיה להם בוט כזה? אוקיי, יש פה ג'קי. אוקיי, קודם כל, נהיה לי... איי, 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 מה נכנסתי? אוקיי, רגע, הייתי מקום חמישי.
זה נחשב ניצחון? האם זה נחשב ניצחון? לא? כמובן שלא, אמרתי לכם. אני אפסיד נגד הבוטים, וואו. אני יודע כל, אני יודע את העתיד. אתם רוצים את המספרים של הלוטו? זה כנראה כל מספר שאני לא אבחר. מה אנשים? מה? רגע, הפסדתי לבוטים. מה אתם מביאים לי אנשים אמיתיים? לא בנתם את הרמז? לא, לא יודע, אני אלך לאמצע. לא, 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 בול, לא בול. לא, וואו, הוא ברח, אוקיי. לא, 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 זה הפסד. תנו לי לנצח כבר, בולסטארס, שונא את המשחק שלכם. מישהו שם אמר, יש לו יותר מדי ניצחונות, בוא נחרבן לו על החיים. זה אפילו לא נגד בוטים עכשיו, נו. עכשיו ליאון יהרוג אותי? עכשיו ליאון לא יעזוב אותי, המניה כזה, הוא ירדוף אחריי. ויש גם גריף עליי. בוא נעשה להם לייק. לפחות זה ישתלם עכשיו. תריבו ביניכם, נו. הנה, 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 הנה. ליאון, כן, ליאון, כן, צא עליו. יופי, מגיע לך, היה אפס. אוקיי, עוד שתיים עליי, יופי. כן, תריבו. לא? אוקיי, הרגתי, אוקיי. אוקיי, דוב, דוב, תגן עליי בגופך. הצלחתי איכשהו לנצח את זה. אין לי מושג. אין לי מושג מה קרה פה. לא, אדגר רע, אדגר רע. אדגר, לא. וואו, יכלתי להרוג אותו. היה לי הייפר צ'ארג'. לא לוחצתי מספיק מהר. טוב, בסדר, אבל יש לי ניצחון סוף סוף. כן, תביא את השתי כוכבים שלי. רר. נכון, שתיהם יורר. עשיתי את כל זה. או, אפי. אוקיי. מה זה? וואו, סקין לנני. אגב, צעקתם עליי הרבה שנני זאת בחורה, ואיך אתם יודעים? זה פאקינג רובוט. איך אתם יודעים שזה בחורה? אגב, יש לי שורט על זה שכל הברולרים בעצם בחורות. גם אל פרימו, גם פוקו, גם כולם. אז לכו תראו אותו. אוקיי, אני שם את הסקין הזה, למרות שהוא נראה די רגיל, לא יודע. טוב, זה היה כיף. בסוף זה בסדר, יצא לנו סקין. למרות כל ההפסדים היה סבבה, הבאנו קצת לייקים, וזהו, אני מקווה שנהנתם, אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים, תתנו לייק, ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.